אומרת מעשר ברכות המתקים, מתאמת אינה צריכה ברכה, מתאמת הכוונה אישה שבשלת בישולים, רוצה לטעום אם זה טעים או לא טעים, להוסיף מלח, להוסיף לימון, מה שצריך לעשות לגבי הטיבול עצמו, ומתאמת היות אין כוונתה להנאה, כוונתה רק לבדוק אם האוכל טעים או לא, אומרת הגמרא אינה צריכה ברכה, כפסק מרן בסימן רש י'. כלומר, אדם עכשיו לוקח לצורך העניין, כוס תה, הוא שם שם מה שנקרא כפית סוכר, הוא לא יודע אם זה מתאים מתוק או לא מתוק, רוצה לטעום. כשלטעום את הטעמה הזאת, מבחינת ההלכה, אינה צריכה ברכה. תוספות בסוגיה כותבים, כל זה מדובר באיזה אופן, מה שנקרא טועם, אבל לא בולע. אם אתה בולע, אתה נהנה, תברך, זה דעת התוספות, כדעת הרמב"ם. אבל זאת, מה פסק כדעת הרמב"ם? כדעת הרמב"ם מבחינת ההלכה, לא, מה שנאמר מתאמת זה גם כשבולעים, אבל כל המטרה היא לא מטרה לשם הנאה, לשם טעימה, לא צריך ברכה מבחינת ההלכה. וכך ההלכה, אבל אם זאת אחרי הכל, אומר ההלכה, שמשם הוא מביא, המרן כותב גם בשולחן ערוך, שאם אדם הזה טועם, לא יגיד אני טועם עכשיו צלחת מרק כדי לראות אם זה טעים. טעימה זה שתי כפיות, כפית. אבל צלחת מרק ודאי שלא, זה ודאי יברך אחרי הכל, גם ברכה האחרונה כמובן. ועדים במשנה ברורה גם פחות מכזית, אבל אם אדם אוכל יותר מכזית, זה לא נקרא מתאמת, זה נקרא כבר אדם אוכל, הוא נהנה כבר, זה ודאי שיברך. דווקא מן תהיה רבותי היקרים, לגבי המחלוקת בין התוספות והרמב"ם, אם אדם רוצה להחמיר על עצמו. אדם רוצה להחמיר על עצמו, כותב משנה ברורה בשם חיי אדם, תתכוון ליהנות, תטעם מן הטעימה, תתכוון ליהנות. תתכוון ליהנות, ומבחינת ההלכה, אתה מסודר בכל מקרה, גם אם אתה עכשיו טועם בשביל לטעום, אתה מתכוון ליהנות, זה בסדר גמור. כך שמבחינת ההלכה אתה מסודר לכל הדעות ואין בעיה, לא תמיד זה טוב. לפעמים אדם יותר רבותי היקרים, אדם תה בלי סוכר, הוא לא מסוגל לשתות. אם הוא יטעם את זה, הוא יפלוט מיד. עכשיו כרגע הוא לא זוכר, הוא שם סוכר או לא שם סוכר. הוא לא יכול לעשות את הפטנט של משנה ברורה בחיי האדם, תתכוון ליהנות. מה תתכוון? אני לא יודע בכלל אם זה טעים בכלל, יכול להיות שאני אפלוט החוצה. הפטנט הזה לא יעזור, אבל בגדול צריך לזכור מבחינת ההלכה, שברגע שאדם טועם וכוונתו לטעימה בלבד, והדבר הזה נכון לא רק בזה, סלט עושים, מלח, פלפל וכיוצא בזה, לוקחים טיפה לראות אם זה טעים או לא טעים. על הטעימה הזאת לא מברכים. אלא כן אתה מתכוון ליהנות, זה משהו אחר. כן, סיכון למדנו אותה יקרים, שמתאמת את עצמך בשולחן ערוך בסימן רש י'. לכן אם אדם טועם אפילו בולע, שכל הטעימה הזאת לשם טעימה ולא לשם הנאה, לא מברך, לא ברכה ראשונה וגם לא ברכה אחרונה.